ירושלים. תל אביב זה סתם גלגל. אין פרופסורים בה אף כזית, ונביאים בה אין בכלל. היסטוריה אין לה אף כסרט, אין רצינות בה, אין משקל. נכון מאוד, אדון וגברת, לא אין בה כלום, לא כלום, אבל בכל זאת יש בה משהו, כן יש בה איזה משהו שכלל עוד לא היה שהוא, והוא כולו שלה שהוא, ויש בה איזה זיק שהוא שכלל הוא לא מזיק שהוא, ויש בה איזה חן שהוא שלאחרת אין שהוא, כל צר ומעצור שהוא אותה לא יעצור שהוא, כי אין כל פחד אין שהוא, אצלה זה כבר ילך שהוא, לא אין בה כל ממש. אביב 1909 בחולות. 60 משפחות מתחילות לבנות את החלום של העיר העברית הראשונה. זה התחיל מ5 רחובות ובניין ציבורי אחד שהיוו את שכונת אחוזת בית לימים העיר תל אביב. במהרה הפכה להיות למרכז החיים של היישוב היהודי בארץ ולימים של מדינת ישראל. מה שמפליא הוא שכל זה קרה ב100 שנה. מיתוס הבריאה של תל אביב, החלום, החולות, כל המיתוס הזה כאילו מתעקש להתעלם מהגבעה הנמוכה הזו לחוף הים התיכון, יפו העתיקה. על הגבעה הזו יש אלפי שנות היסטוריה, אבל היסטוריה יותר משהיא מנסה לתעד את העבר, היא מעצבת את ההווה. לפי מיתוס תל אביב בעצם לא היה כאן כלום ב-1909. למעשה, 60 המשפחות המייסדות של אחוזת בית עומדות עם הגב לעיר גדולה, שישבו בה אלפי יהודים שגם הקימו שכונות משל עצמם. אחת המשפחות שסיפורה מתחיל כבר ביפו היא משפחת שלוש, שזכתה גם להשתתף בייסוד השכונה היהודית הראשונה מחוץ ליפו, היא נווה צדק. אבל רגע, מיפו לנווה צדק, לאחוזת בית, לתל אביב, קצת קשה לעקוב. אבל יש מי שהסיפור זורם בעורקיהם. הראשוניות מהלכת עליי קסם. למה תמיד מחפש איך זה התחיל, איך זה היה, מה היה? יש אנשים שלא מבינים אותי, אומרים לי, מה אכפת לך מה שהיה? אני הולך בתל אביב, רואה את כל הבתים, את כל המגדלים, את כל הג'אנק של תל אביב, ואני חושב לעצמי, אבל בסך הכל לפני 100 שנה לא היה דבר, הכל היה חולות. חולות, תנים, שואלים, כלום לא היה. כשהתחלתי את המחקר הגניאולוגי שלי לפני כשנה וחצי, והתחלתי לנבור בספרים ובספריות, ניסיתי למצוא יותר מידע על מה היה הסיפור של המשפחה טרם עלייתה, עוד באורן באלג'יריה. לפי התעודות שמצאנו, כנראה שעליית המשפחה לארץ ישראל התרחשה בין 1842 ל-1844, 46 מקסימום, ואנחנו מוצאים תמונה של הצייר הסקוטי וויליאם ויילד, שצייר בנמל אלג'ר, אמנם לא אורן, אבל בנמל דומה, נמל ים תיכוני בצפון אלג'יריה, מצייר סצנה שקרא לה עליית היהודים לארץ ישראל. מה שאני יודע בהיסטוריה של שב-1835 צרפת כבשה את אלג'יריה. מקורה של המשפחה הוא מאורן באלג'יריה, ואברהם שלוש, אביו של אהרון שלוש, שאנחנו בשושלת שלו מטפלים, עלה ארצה עם כל בני משפחתו. יחד עם עוד כ50 משפחות, הפליגו מאורן בסירת מפרש לארץ הקודש. הם באו על מנת להתנחל ולבנות לעצמם חיים חדשים בארץ הקודש. הסערה לא הגיעה עד החוף, כי הייתה בלתי אפשר, הייתה סערה. היא עגנה במרחק מסוים מהחוף.
ואז הורדו סירות מהאונייה. יוסף ואליהו הילדים יוסף ואליהו עברו לסירה מסוימת אחת, אהרון, אמו שמחה ואביו אברהם בן שלוש עברו לסירה אחרת. וזה היה כנראה בלילה או ביום של סערה, ואחת הסירות התהפכה. כל נוסעיה טבעו, וביניהם יוסף ואליהו טבעו שם באונייה. ואז לחוף המבטחים מגיע אברהם עם אשתו שמחה, בנו אהרון ובנותיו. אהרון שלוש, כאשר נולדו לו בניו, החליט לקרוא להנציח את אחיו הנספים בשם בנו, סבא שלי, יוסף אליהו. משפחת שלוש בוחרת להשתקע ביפו, ולא באחת מארבע ערי הקודש, חברון, ירושלים, טבריה וצפת. כמו כן הם גם בוחרים לעסוק במסחר ולא לחיות מכספי תרומות. מאוד חדשני בשביל ארץ ישראל של אמצע המאה ה-19. אהרון שלוש, אבי המשפחה, קונה אדמות מחוץ ליפו, במטרה שביום מן הימים תיבנה כאן שכונה יהודית. לימים נבנתה כאן נווה צדק. המעשה החשוב ביותר של אהרון שלוש היה רכישת הקרקעות להקמתה של שכונה עברית, היא נווה צדק, עוד לפני תל אביב. וזה היה מעשה חלוצי מאוד, מכיוון שאז בכל זאת לא היה חזון, לא ראו את תל אביב שתקום, ואת הספקולציות ואת המחירים וכל זה. הכל היה חולות. והוא קנה אדמות בדרכים, אז לא היה טאבו ורישום מדויק. הוא יידה אבן, היא נפלה, וכך הוא קנה שטחים גדולים מאוד, וצעד עם האבנים. חבל שלא שמע כמה אבנים, הייתי שומע אותם במוזיאון, את האבנים שהוא זרק, אבל כך הוא קנה את האדמות. מבחינה אדריכלית, הוא בית ערבי לחלוטין, הוא בית שכל נכבד ערבי או מקומי היה בונה בית זהה. נקרא בספרות המחקרית בית חלל מרכזי, אבל לא כל כך חשובים הפרטים, חשובה הראייה. אנחנו מדברים על משפחה שמנתה עשרות אנשים, שלושת הבנים של אהרון שלוש עם המשפחות שלהם גרו בבית, הוא היה חייב להגדיל את נפח הקיבול של הבית שלו, ולכן הוא בנה קומה גדולה ככל הניתן, הוא כיסה בעצם את כל שטח הקומה הראשונה, או קומת הכניסה. נווה צדק הוקמה ב-1887 על אדמות שאהרון שלוש מכר להם, במחיר נאה, זאת אומרת, הוא עשה הנחה גדולה, לכל האנשים שהתיישבו פה בסביבה, זאת אומרת, בהחלט יש פה סולידריות עדתית או סולידריות יהודית ברורה. מה שאין כאן, אין כאן תל אביב. כשאני אומר שאין כאן תל אביב, אני מתכוון לזה שאין פה חזון גדול של עיר שתהיה נפרדת מיפו, שתהיה כולה עברית, כיוון שאהרון שלוש וגם מי שהקים את נווה צדק לא חלמו על דבר כזה. החלום הזה הגיע 20 שנה מאוחר יותר, עם עקיבא הארי וייס שהגיע בכלל במקום אחר. אהרון שלוש לא היה צריך את החלום הזה כי הוא היה יפואי. הוא היה יפואי שהיה אכפת לו מאוד מענייני הקהילה שלו, אבל היה אדם שלא היה זקוק להתבדלות מיפו כדי לגבש לעצמו את הזהות שלו. כאן עובר רחובה הראשי של שכונת נווה צדק, רחוב שמעון רוקח, הקרוי על שם אחד המייסדים. בקצה הרחוב עומד ביתו של אהרון שלוש, אחד הבתים הראשונים בשכונה. משני צדדיו מפעל האחים שלוש ובית הכנסת המשפחתי, בית כנסת שלוש. בקצה הרחוב, הקרוי על שמו, רחוב אהרון שלוש, נמצא גשר שלוש. כל האתרים ההיסטוריים הללו ואחרים הפכו את השכונה ללהיט נדל"ני. אבל יש כאלה שנווה צדק היא עבורם הרבה יותר מנדל"ן. היא ערש ילדותם. עכשיו, למה הגשר הזה בנוי פה, ולמה נקרא שלוש? סיפור המשפחה הוא כזה.
אהרון שלוש, שהיה חלפן וצורף, משרדו היה ביפו. והוא בנה פה את בית מגוריו בתחילת נווה צדק, שזה היה הבית הראשון מחוץ לחומות יפו. כאשר עבר להתגורר בביתו, היה צריך לצאת יום-יום בבוקר לעבודה ליפו למשרדו. נוהג היה בקרקיה, הוא לא היה נוהג, נהגו אותו, וכאן היו פסי הרכבת, היה ואדי שבו התנהלה הרכבת לירושלים. העגלה הייתה יורדת ועולה, וככה המשיכו עד ליפו. יום אחד התהפכה העגלה, נחבל אהרון שלוש, ולא יכול היה להגיע למשרדו. אהרון היה מיודד עם הקיימקם. הקיימקם היה השליט של הטורקי שחלש על יפו ומחוזותיה. והנה באותו בוקר הקיימקם הופתע לגלות שאהרון לא הגיע למשרדו. כאשר שאל פה ושם לא קיבל הסבר. אם כן נסע ובא לראות מה קרה ושמע מפי אהרון את כל הסיפור. ואז הוא ציווה על הקמת הגשר כדי שאהרון שלוש יוכל להמשיך למשרדו בדרך קבועה מבלי לרדת ולעלות בוואדי. זה סיפור שאנחנו ירשנו מפי אבותינו. אני עומד לפני הממלכה של האחים שלוש. שם הם גרו, פה היה המפעל שלהם, וקצת יותר למטה היה מפעל למרצפות, שזה גם חשוב מאוד. כל נווה צדק וקצת תל אביב, תחילתה של תל אביב, נמדתה מחומרי הבניין של האחים שלוש. זה היה מלט, אבנים ובלוסטרדות וצלחות למרפסות וברזלים, חומרי בניין, רואים את זה על נייר המחצבים שלהם. כל חומרי הבניין זה היה של האחים שלוש. הזכרתי כעת שבשעתו הערבים שעבדו במשפחה קראו לנווה צדק קומפניית שלוש. המפעל למעשה היה מרכז הכובד של המשפחה בנווה צדק. מפה הם עבדו ופעלו והתקדמו. זהו. אני נמצא בבית כנסת שלוש. אני זוכר את יוסף אליהו, שהיה המכובד בעדה, שהיה לו כיסא של כבוד משמאל לארון הקודש. אני זוכר כיצד היה עולה לדוכן לקרוא את התורה. בית הכנסת היה אולם גדול, ממש אולם גדול. ואחד הדברים שהרשימו אותי, אני זוכר מגיל צעיר, זה שברגע שהסבא עלה לתורה והתכבד בכל הכיבודים, היה לו גם כן את המושב ליד הרב בכותל המזרח, והוא עלה לתורה, כל הילדים, הנכדים, הדודים, כולם עמדו. אליהו עומד על הדוכן וכולם שרים אל נור העלילה, אל נור העלילה, המציא לנו מחילה בשעת הנעילה, מיכאל וגבריאל וכולי וכולי. ובתפילות הללו היינו כולנו חשים את כובד, את משקלו של הסבא, יוסף אליהו שלוש, ומחלתו וההערצה של חברי הקהילה הקטנה שבאה ושותפה בתפילה הזו. האם אמרו לך פעם שיש לך שתי עיניים בוערות כלהבה שאימא בי במה בתך נוגעת אני כולי נשרף, אני נשרף מאהבה. יש שלושה בתים תאומים בעולם. יש תאומים בניו יורק, שזה בתים כאלה, ויש תאומים ברמת גן שהם כבר יותר יפים, מי שמכיר אותם, ויש התאומים האלה. התאומים האלה באו משום שאבא שלי תפס איזה בחורה רוסיה, שמנמונת ולבנה, ורצה להתחתן איתה.
וקיבל את ההסכמה, אבל לא היה איפה לגור. עכשיו, לשלושים היו, זאת אומרת, לשני האחים שלוש, אברהם חיים ויוסף אליהו, היו שני מגרשים, זה וזה. זה מגרש קטן ומגרש גדול. ואמר אברהם חיים, שהיה בכור, אמר ליוסף אליהו, הבן שלך מתחתן, אתה רוצה לבנות לו בית? בואו נבנה שני בתים. אחד למרקו מרדכי בני הבכור, ואחד למשה בנך הבכור. והכל יהיה בסדר. ואחרי שהם יבנו את זה, אז אנחנו נגריל את הבתים, ומי שיזכה בקטע של המגרש הגדול, ישלם לשני 25 פונט. מה היה הגדול? זה היה הגדול. כן. אני נולדתי בבית הזה בקומה ראשונה. אחי נולד בקומה השנייה, שאז בנו. וצריך הרבה זמן בשביל כל הסיפורים פה. היינו גרים על יד קולנוע עדן, והיינו הולכים הרבה לקולנוע עדן. בקיץ בנו קולנוע עדן בלי פתוח, הגג היה פתוח. הבית הזה היה עם הרעפים, היינו פה מתחבאים למעלה, היה איזה מין, עלינו בסולם, היינו מתחבאים ומשחקים, כל השכונה הייתה באה לשחק פה למעלה בשכונה הזו. והבית היה מאוד מאוד אלגנטי. כל הרהיטים הגיעו מצרפת, וכל הדברים שהיה מסביב לבית זה היה בית מאוד מפואר. ואני זוכרת שהנשים היו לובשות כובעים, והיו שמים צעיף נגד השמש, והן היו לבושות בכל טוב. היה להם טעם יוצא מהכלל. אני מאוד מתרגש, כי זהו גן העדן של ילדותי. קשה לכם לתאר מה הייתה הילדות של אותם ימים. אנחנו נמצאים מול בית קנדינוף, הבית שניצב בפינת רחוב פינס ברחוב רוקח. אינני יודע אם לכנות זאת כמשפחה בורגנית, אבל בבית באמת לא היה מחסור. לא בחיי היום-יום, לא בתרבות ולא בשום דבר אחר שהיה מקובל באותה תקופה. היו שתי חוויות גדולות כמובן. אחת בחיי היום-יום היה הטלפון של אז. זה היה טלפון ללא חוגה, אלא טלפון שהאפרכסת הייתה תלויה על הפומית. היית מרים את האפרכסת, ואז היית שומע את כל הבחורה שמדברת אנגלית מהמרכזנית, שואלת את המספר שאתה מבקש להתקשר אליו, והיא הייתה מחברת. מספר הטלפון שלנו היה 365. וכמובן שזו הייתה התרגשות גדולה לדבר בטלפון אז. אבל ההתרגשות הגדולה יותר הייתה כשהכנסנו בפעם הראשונה הביתה את הרדיו. הרדיו בבית שמנגן, אתה שומע מוזיקה, אתה שומע שידורים, זה היה דבר שפשוט לא נתפס. חגיגה גדולה. נווה צדק, השכונה היהודית הראשונה מחוץ ליפו, נוסדה כבר ב-1887. אחוזת בית נוסדה רק 2 עשורים לאחר מכן, ב-1909, ונחשבת לשכונה הראשונה של תל אביב. מה קרה? הם לא שמו לב? איך קרה שאחוזת בית גנבה לנווה צדק את הבכורה? במבט מלמעלה, תהליך ההתפתחות של תל אביב מיפו לנווה צדק לאחוזת בית נראה מובן מאליו, טבעי לגמרי. והוא הכי טבעי, תורשתי ממש, במקרה הפרטי של משפחת שלוש. 7 ילדיו של אהרון שלוש עברו ברבות הימים מנווה צדק לאחוזת בית, והמשיכו לתרום לבניין העיר תל אביב. אז אולי בכל זאת יש בו משהו היסטורי? ילדיו של אהרון שלוש היו אברהם חיים, יוסף אליהו, יעקב, סולטנה שהתחתנה עם לוריה, רחל שהתחתנה עם מהודר, וג'מילה ודידה. הייתה גם עוד בת אחת, בשם לונה, שמתה ערירית. אהרון שלוש בנה את שני הבתים האלה לשני בניו
אברהם חיים ויוסף אליהו. בית אחד אברהם חיים לקח, ובית אחד יוסף אליהו. אבל אברהם חיים נשאר בבית הזה כל הזמן. הבן הבכור של הארון שלנו היה אברהם חיים. הוא היה אדם צנוע. הוא ניהל את העסק המשפחתי, את בית החרושת. עבד, אמא שלי מספרת שהוא קם בבוקר מוקדם, בא בערב מאוחר הביתה, עבד יום ולילה. הוא לא היה עסקן ציבור. את העסק ניהל אברהם חיים, יוסף אליהו שמח מאוד על אברהם חיים, שיש במשפחה מישהו שמנהל את העסק. העסק סגסג. למרבה הצער, כשהבנים של אברהם חיים, מרקו וזקי, חזרו בלימודים בפריז, הם לא המשיכו לנהל את העסק. הגימנסיה נבנתה על ידי הקבלנים האחים שלוש, אברהם חיים ויוסף אליהו. באמת הגימנסיה הרצליה הייתה פאר הבנייה בתל אביב. זה היה מרכז תרבותי, מרכז חברתי וגימנסיה הרצליה. יוסף אליהו, כקבלן, יחד עם אחיו, קיבלו על עצמם בקבלנות לבנות את 30 הבתים הראשונים של אחוזת בית, וגם את גימנסיה הרצליה. זה היה מפעל אדיר, ואז התפרסמו גם מודעות בעיתונים, ניסיון לגייס פועלים עבריים. הגרילו שני האחים, יעקב ויוסף אליהו, את שני המגרשים שאנחנו רואים מאחור. אנחנו מגיעים עכשיו אל תוכו של הבית של יוסף אליהו, הבית החם, הבית שבו הייתה המשפחה מתכנסת כולה תחת קורת גג אחד. בית בשדרות רוטשילד 9. זה היה בית פתוח, סבא אהב אנשים, סבא גם עזר לסבתא לבישולים, השולחן היה תמיד פתוח להמון אנשים. אני זוכר אותך כילד, כשאתה למדת בגימנסיה, ואמא הייתה רודפת אחריך כי שכחת לקחת איתך את הסנדוויץ'. כן, היא הייתה הולכת עם פרוסת לחם כזאת עבה, ועליה חביתה כזאת שמנה, ורודפת אחריך, מנו. נכון, אבל כשהייתי שוכח את הסנדוויץ' הייתי בא בהפסקה גדולה הביתה, כי זה היה 2 צעדים. ביוני 1923 הסתיימה בנייתה של תחנת החשמל הראשונה בראשותו של רוטנברג. אלא שהערבים התנגדו לייבא חשמל יהודי. והדבר נשרח עד שיוסף אליהו רתם את עצמו למשימה. ובא ודיבר על ליבו של ראש העיר המוסלמי של יפו, והסביר לו עד כמה החשמל חשוב לפיתוחה של יפו ולרווחת תושביה. הוא פעל כיד ימינו של מאיר דיזנגוף, שקרא לו אחי עזר ואחי סמך. הדוד יוסף אליהו היה בא עם העיתון בערבית אלינו, וזה היה מעצבן אותי נורא. הוא היה יושב עם העיתון, הוא היה בא אלינו כמעט כל יום. הוא היה יושב וקורא, היה לו העיתון. ואני הייתי מסתכלת ואומרת לו, למה זה בערבית? אבל ככה זה היה. הלכתי ברחוב יוסף אליהו, משום מה עברתי בכביש. והנה בא איזה מונית והתחילה לצעוק לי, היי גברת, את חושבת שהכביש הזה שלך? אני אומרת, במקרה כן. סבא וסבתא גרו בשדרות רוטשילד 11, בקומה השנייה. בקומה הראשונה היה בנק, סניף של בנק. הבית היה גדול, היו בו 10 חדרים, היה מלא שמחה, מלא אורחים. ביום שישי אני זוכרת, כל האנשים שהגיעו זה מכבר ארצה, עולים חדשים, היו מוזמנים לארוחת הערב אצל הסבא והסבתא פרלה ויעקב. יעקב שלוש היה האח הצעיר, הוא לא נכנס לעסקי המשפחה שהיו, כפי שאתם יודעים, בבניין, אלא הוא בחר בקריירה של פקיד, והוא היה פקיד חשוב. הוא היה אחד מ10 המנהלים הראשונים של בנק לאומי.
עד כדי כך סמכו עליו בבלל, שבזמן מלחמת העולם הראשונה, כשלא היה כסף בארץ, הוא היה מוסמך לתת לאנשים שונים פתקים, על מנת שעל פיהם יקבלו כסף הלוואה או כסף מהפיקדון שלהם בבנק. אני זוכרת את הסבא, אני זוכרת היטב גם את הסבתא וגם את הסבא, אבל במיוחד את הסבא. הוא היה אדם טוב לב, חביב, אישיות קורנת. מקרה אחד זכור לי, שהוא לא היה בבית, וכשחזר שאל אותי מי היה, ואמרתי לו, היה אדם אחד מכובד ואחד לא מכובד. והוא אמר, אין דבר כזה לא מכובד, שניהם מכובדים, אבל בכל זאת, ואז הוא אמר לי, כנראה שזה היה הגבאי של בית הכנסת ושמש בית הכנסת. היא הייתה יפהפייה, וככה אמרו במשפחה. והיות, ואתם יודעים שבמשפחות של ספרדים גדולות, כשיש הרבה ילדים, אז לא תמיד האמא יכולה לטפל בכולם. והם די עזובים, ככה, שולחים אותם לגינה, לתרנגולות, וזהו. וזה החינוך. לונה הייתה בעצם, אף על פי שהיא הייתה רק האחות של הסבא של האבא שלי, היא הייתה אימא שלו. היא טיפלה בו, והוא אהב אותה אהבת נפש. הוא אומר שהיו לה פנים יפהפיות, אבל היופי הזה היה לו גם מום. היא הייתה גיבנת. גיבנת, וזו הסיבה שהיא מעולם לא נישאה. אני בת של סולטנה ושיה לוריה, ישיה. אני הנכדה של אהרון שלוש. הכתובת הייתה ברחוב לוינסקי 11, פינת מרכולת 5. שם גרתי ושם חיינו כל הזמן. כי הדודים שלי, הדוד יוסף אליהו ויעקב, היו באים מדי יום-יומיים. היו באים אלינו, היו מאוד, מאוד קשורים לאימא שלי. כנראה אישה מיוחדת, לא רק האימא שלי, אלא כנראה מאוד מיוחדת, מאוד חמה. וכל המשפחה נורא אהבה אותה. היה לנו בית מאוד נעים. אבא היה יושב ליד השולחן ומתפלל. ואני הייתי יושבת על ידו עם הסידור. ואני זוכרת את זה עד היום, כמה זה היה יפה. אנחנו בבית, אבא ואמא, ובייחוד ירו, גדלנו על העברית. ואסור היה לי לדבר איך הייתי מדברת, לא בשגיאות, לא בשטויות. היו מקפידים על זה מאוד, על השפה בבית. בכלל זה היה בית נעים, היה בית טוב. מלא געגועים. אני רינה שוורץ, הבת של אנט וז'ק ארוך, הנכדה של סבתא ג'מילה, הנינה של אהרון שלוש. זהו בן דודי מאיר, המכונה מיור. הדבר היחיד שאני יכול לומר, כשאני מגיע למקום הזה, אחרי פעם ראשונה אני נמצא כאן מזה 50 שנה. כאן גדלנו. גדלנו שתי משפחות, דודתי אנט ובנותיה. וגם דוד אדמונד וג'מילה. ואנחנו, כאשר סבתא שלי, ג'מילה, גרה איתנו כאן עד מותה. הדבר שאני זוכר הוא שכל הזמן הטיפו בנו אותה שלוש. הסבתא הייתה מטיפה בנו אותה שלוש. אותה שלוש, כוונה, יושר, הגינות, צורכי ציבור, וזה היה ללא הפסק. זה ללא הפסק. זה תחושה של שייכות שגדלנו מהיום הראשון. הבר מצווה שלי הייתה בבית כנסת של שלוש. הגישה, כמעט מדי יום היא הייתה מדברת איתנו. אישה
משכילה, אישה מיוחדת. אני רואה ברוחי את הבית כמו שהיה, ודמותה של סבתא ממלאת את הבית. יש לזכור שמתוך 4 אחים, 2 היו חרשים אילמים. יש לזכור שהתקופה היא תקופה מאוד קשה. היא הייתה צריכה לנסוע לפריז, כי לא היה בארץ בית ספר, כדי שהם ילמדו, ודודדמון למד להיות כורך ספרים. ואיך היא השתלטה על כל זה, ויחד עם זה, היא תמיד הייתה שמחה בחלקה. היא חיה בצנעה והייתה שמחה בחלקה. אף פעם לא קנאתה במישהו, אף פעם לא כעסה על מישהו. היא אהבה את כולם באמת מתוך הלב. נתחיל בסבתא רחל, כן? הסבתא שלי הייתה בת הבכורה, שהיה שמה רחל, נישאה למהודר, בנימין מהודר, וגרו בנווה צדק פה. אחרי מות בעלה, הסבתא רחל עברה מבית המשפחה של שלוש לחוב 2 מספר 13, ושם היא גידלה את 4 ילדיה, שרינה, רפאל, סימי, שמחה ואמיל. שרינה זאת אימא שלי, הבת של רחל מהודר, בת אהרון שלוש, נישאה לבן ציון ריזו לוי. הוא היה אחד מראשוני תל אביב, אני חושב שצריך להיות פה גם סמל, שהוא אחד מראשוני תל אביב. הוא אחד מ-60 הבתים הראשונים בתל אביב, זה הוא. לא רק דור הילדים של אהרון שלוש, גם דור הנכדים. ממסחר ועסקים ועד תרבות וספורט, ידם הייתה בכל בעיר העברית הראשונה. העיר שהיום אנחנו מחשיבים אותה ללב ליבה של המדינה. המדינה שעליה הכריזו ממש כאן, בשדרות רוטשילד 16. ואולי זו התשובה למה אחוזת בית גנבה את הבכורה מנווה צדק. בסופו של דבר, בנווה צדק יש לנו רק את יפו על הסמטאות הצרות. וכאן, באחוזת בית, רצו להקים עיר גדולה. בראשית היו שמיים. אבא שלי, משה שלוש, נבחר על ידי מפא"י. לא רק שפתח בית מרקחת, אולי גם יצר התאחדות של רוקחים. שהייתה לו פרפומריה במקום מרכזי בתל אביב, אחרי שהייתה קודם בית מרקחת. ובין השאר גם התעסק עם הנכסים של המשפחה. דוד מרקו היה 18 שנה בפריז. ואני כילד מאוד מאוד התפעלתי מדודי זקי. ואז אבא יזם ב-35 את הקמת לשכת מסחר ישראל רומניה. בבית הזה, בקומה ראשונה, הוא הקים את הסתדרות רופאי השיניים. מכיוון שהוא היה בעצם הקורבן הראשון, החלל הראשון במלחמות ישראל, שנפל ממשפחת שלוש. הוא היה ממונה על ההגנה של שדה דב. הוא הקים את החנות הראשונה, חנות הקובו הראשונה בארץ. זכתה כמובן רקטה בתואר של אסתר המלכה. אבא, משה שלוש, היה מאוד פעיל בתל אביב. בעירייה, באגודת הציירים, בהתחלה של התזמורת הפילהרמונית. פה היו לנו, כל הוברמן היה פה, וטוסקניני היה פה, וז'בוטינסקי היה אצלנו. כל היישוב החשוב של תל אביב היו אצלנו בבית ברחוב פינה 30. אבא שלי, משה שלוש, נבחר על ידי מפא"י, ואז שלטו פה האנגלים. רוקח לא היה שבע רצון מכל העניין, הלך לנציב העליון, ואז אבא שלי היה, יש סיפורים, אבל אני יודעת שאבא שלי היה 48 שעות נבחר של ראש עיריית תל אביב.
אבל רוקח חתר תחתיו, בכלל היו היחסים רוקח שלוש, לא כל כך על מי מנוחות. אבא שלי לא נבחר, זאת אומרת נבחר, אבל לא היה ראש עיריית תל אביב, רוקח נבחר. הוא התעסק יותר בדברים אחרים, אני שמחתי שהוא לא נבחר. שמחתי מאוד שהוא לא נבחר, כי הוא היה גם קונסול כבוד של בולגריה, והיו לו את הסוכות. אנחנו ראינו אותו מעט מאוד בבית, מעט מאוד. פה היו תמונות, במדרגות היו תמונות של כל הסוליסטים הגדולים וכל המנצחים הגדולים של התזמורת, והוא קיבל גם אותות הצטיינות מכמה מקומות בעולם, מצרפת, מבולגריה, מפולניה. רואים שאני רפי מהודר, הבן של מיאל, שהוא הבן של רחל מהודר, שלוש. שמי רחל מהודר, על שם הסבתא רחל. אליה ברמן, ואני אחותם של רחל, של רלי ורפי מהודר. הסבתא רחל מהודר היא התאלמנה צעירה מאוד. אמיל, הבן הצעיר, נולד 10 ימים אחרי שאביו בנימין מהודר נפטר. וגידל אותו בתקופה קצרה אחיו רפאל מהודר. רפאל מהודר שלמד רוקחות בביירות, חזר לארץ בגיל צעיר ופתח בית מרקחת שנקרא בית מרקחת בריאות ביפו, אני לא יודעת באיזה רחוב ביפו. לא רק שפתח בית מרקחת, הוא גם יצר התאחדות של רוקחים. אחיו נפטר כשאבא היה, אמיל היה אולי בן 16, והוא המשיך וניהל את החנות הזו לבד, ופרנס את אמו ואת אחיותיו. ואחרי שאחיו נפטר, הוא היה צריך לעבור לנושא אחר, והנושא הכי קרוב היה באמת תמרוקים. אמיל היה, לפי מה שאני לומד ושומע גם עד היום, היה מאוד מוכר בתל אביב. קודם כל, שהייתה לו פרפומריה במקום מרכזי בתל אביב, אחרי שהייתה קודם בית מרקחת. שהייתה הפרפומריה של תל אביב, זה היה מוסד בעצם. הפרפומריה הזאת קודם כל הייתה פרפומריה מאוד מאוד יפה, זאת אומרת, זה היה עיצוב שכמעט, כנראה אז היה סופר מודרני. חלון הראווה שימש לכל מיני הצהרות פוליטיות או מעורבות, מסחריות פוליטיות, לפעמים עורר, בדרך כלל עורר הרבה עניין, לפעמים עורר מחלוקות, והיה מעניין. ואני זוכרת שאבא מאוד התגאה בעובדה שהשם של החנות הוא מהודר, וזה, תמיד חשבו שזה שם שהוברט, כי איך זה יכול להיות שהשם מתאים כל כך לתוכן של החנות. אחד הפרסומים שלו, להתהדר במהדר של מהודר, זה נהדר. אבא שלי, מאיר, בגיל צעיר מאוד, עזב את הבית. שנות הלימוד הראשונות הוא עשה באלכסנדריה, ואחר כך, כשבגר קצת, נשלח לצרפת. וכשחזר ארצה, חזר איש אלגנטי, כזה בורגני, עם חליפות, אפודות ונעליים עם לבד ששומר על הגפה העליונה. וכשהוא הגיע ארצה, זמן קצר אחרי זה, הוא הכיר את אמא שלי, וביניהם הם דיברו צרפתית. אבא שלי עבד צמוד לסבא, בעסקים של חומרי בניין ושל המפעל, ובין השאר גם התעסק עם הנכסים של המשפחה, כמו שוק שבזי שהיה צריך לטפל בו, לדאוג להיגיינה ולניקיון, לגבות שכר דירה, להשכיר וכולו וכולו וכולו.
במשולש הפינתי של רחובות ביאליק, צ'רניחובסקי ואלנבי, היה בעבר קפה שקראו לו קפה 3 כושים. בקפה הזה היו נוהגים לשבת מרקו שלוש, זקי שלוש והלל שלוש. הם היו בני דודים אגב. מרקו וזקי היו אחים, והם שניהם היו בני דודים של הלל. ובמרוצת הזמן כינו את הקפה הזה, במקום 3 כושים, 3 שלושים. דוד מרקו היה 18 שנה בפריז, הוא עבד בבנק, וזקי היה באקול דה בוזאר, לומד ארכיטקטורה, והיה לו אהבה למקום. הם שניהם דיברו צרפתית בלי אקסנט ישראלי. הם דיברו בבוקר, כשהייתי באה לארוחת הבוקר, הם דיברו בצרפתית ואני כמעט לא הבנתי את זה. אבל ככה הם דיברו ביניהם. ואחרי זה הם היו מדברים עם האמא בערבית. ואחרי זה הם מדברים איתנו, עם הילדים, עברית. הלכתי לכיוון הארכיטקטורה בגלל דודי זקי. הדוד זקי היה לו משרד בקומה התחתונה, ואני כילד מאוד מאוד התפעלתי מדודי זקי, והציורים שלי, במקום לצייר ציורי ילדים, בדרך כלל כיסא ואבא יושב, כיסא שני ואימא יושבת ושולחן באמצע, ושמש עם קרניים וכל הדברים האלה. אני חיכיתי אותו והשתמשתי במשולש ובסרגל. כל ציורי הילדים שלי היו ציורים ארכיטקטוניים, so to speak, כמו שאומרים. בשנת 27 נסעתי אבא שלי שלח אותי לצרפת, קודם לשוויצריה, אחר כך לצרפת. הייתי בוורסאי, ואז דודי הלל גר בפריז. הדוד צדוק בא לבקר אותו, ואז הם באו לבקר אותי, וזאת התמונה. זה דודי הלל, דודי צדוק, ואני בוורסאי מצולמים. בשנת 35, צדוק הוא כבר יצואן עדרים משגשג. שלטו בארץ הבריטים, וכללי המשחק של המנדט הבריטי היו כאלה שהם לא הרשו להעניק יתרון כלכלי או אחר למדינה אחת לעומת מדינה אחרת. מכאן שאי אפשר היה להגיע להסכמי מסחר ספציפיים עם מדינות ספציפיות. ואז אבא יזם ב-35 את הקמת לשכת מסחר ישראל-רומניה. הוא מקבל על כך את האישור של השלטונות הרומנים, והמוסד הזה הופך להיות למעשה המוסד שבאמצעותו מתקיים הקשר המסחרי בין ארץ ישראל לבין רומניה.
אמא שלי היא ביתו של אברהם חיים שלוש. אברהם חיים שלוש הוא בנו של אהרון שלוש. אמא שלי, קראו לה שמחה, נקראה על שם סבתה, שמחה, וכמו שאמרתי לכם, נישאה לאבא שלי, דוקטור יוסף פומרוק, הפולני, שבאמת היה טיפוס פולני, הוא הלך עדיין עם חליפה ופפיון בתל אביב הקטנה, ולא השתנה לחלוטין. ואבא שלי קיבל איזה נדוניה קטנה כנראה, ועבד כרופא שיניים, גרו עדיין ברחוב הרצל, לאט לאט הוא התחיל לבנות את ביתו ברחוב החדרם. כמובן שהוא לקח את האח של אמא שלי, האדריכל זקי שלוש, שהיה הארכיטקט של הבית. בבית הזה, בקומה ראשונה, הוא הקים את הסתדרות רופאי השיניים, ופה היא פעלה, ורופאי השיניים התאגדו פעם ראשונה. היה פרופסור גוטליב, רופא שיניים ידוע שהיה, ואבא שלי נבחר ליושב ראש הסתדרות רופאי שיניים, והיו פה למטה, אני זוכר, למטה היו הרצאות ולוח כזה עם גירים מכל הצבעים שלימדו את רופאי השיניים השתלמויות ברפואת שיניים. הוא היה מאוד פעיל בענף הזה וקידם אותו מאוד בארץ ישראל, בתל אביב בפרט. שמחה לא עזרה לה בקליניקה, היא לא התערבה בעבודה שלו, לא התערבה בזה. אז נשים לא היו פעילות ולא היו מי יודע מה. אמא שלי, איך אומרים, התחבאה בבית, לא התערבה בעבודה שלו. הוריי לקחו לאחותי ולי מטפלות, כי טיפול בילדים נחשב קשה למשפחות מבוססות בכל זאת. אז אמא שלי לקחה 2 מטפלות לטפל בילדים. אבל מכיוון שאמא שלי הייתה אישה בכל זאת חזקה, אז היא אמרה להם, תשמעו, בואו נתחלף. אני אטפל בילדים, ואתם תבשלו ותעשו כל עבודות הבית, כי זה דבר שדחה אותה. אבל אבא שלי לא ידע מהדברים האלה, אבל אמא שלי תהיה איתנו בתל אביב, ואני זוכר את זה כמו היום, הייתי נער שהיה לי זיכרון, טיפלה, הסתובבה ופגשה ידידים, וזהו. לפרלה ויעקב היו 5 ילדים. אמי הייתה הבכורה. גבריאל היה הבן השני. הוא היה אדריכל שנסע לירושלים באותו יום במונית כדי לבצע את אחת מפעולות צלילת הכבישים שהוא עסק בהן. וירו ליד קריית ענבים, צלף ירה על המכונית, פצע אותו ולמעשה המית אותו, הרג אותו. בית הכנסת שהיה סמוך לבית הסבא אהרון נקרא לימים על שמו של גבריאל, מכיוון שהוא היה בעצם הקורבן הראשון, החלל הראשון במלחמות ישראל שנפל ממשפחת שלוש. הצעיר היה שלמה. שלמה היה enfant terrible. הוא היה הילד המפונק, בפרט אחרי שאחיו נהרג, וכל הבית הסתובב סביבו. למרות זאת, הוא הצליח להתפלח ולהתגייס לצבא הבריטי, ואני זוכרת שכשהוא חזר פעם אחת עם סרט על הכתף, לנס קורפורל, זה היה החגיגה. כנראה שהיה קשה מאוד ליהודים בצבא הבריטי לקבל אפילו את הסמרטוט הזה על הכתף. ולימים כשהוקמה ההגנה, הוא היה חבר פעיל. הסבתא כמובן אסור היה לה לדעת מזה, אז הבית היה מלא בלופים והסתרות של שלמה. והוא היה זה שהגן אחר כך על שדה דוב, הוא היה ממונה על ההגנה של שדה דוב. קודם כל, שמי אליהו עדי כהן. אליהו על שם הסבא, יוסף אליהו שלוש. אני הייתי הבכור של ביתו היחידה של יוסף אליהו שלוש. אבי חירם כהן, כבנקאי הוא גם היה יועץ כלכלי לגופים שונים בחוץ לארץ. באחת הקבוצות האלה שהוא ייעץ להם, הם היו מעוניינים להקים רשת כלבו.
והם הציעו לו שהוא יקנה או ימצא להם קונה. הוא הקים את החנות הראשונה, חנות הכלבו הראשונה בארץ, קבע את השם המתאים בשם חפציבה, שזה שימש את החנות הראשונה ברחוב אלנבי, ומשם התפתחה הרשת לירושלים, לחיפה, לטבריה, לנהריה, לנתניה, גם לבסיסי הצבא הבריטי בעזה. קודם כל, אמא הייתה אישה לאחר המותה של סבתי, היא הייתה זאת שאיחדה את המשפחה עם 6 אחיה, היא דאגה לכולם. היא הייתה המארחת, אם תראו אותי בעל גוף, זה לא לחינם, היא הייתה מבשלת מצוינת. רחוב הרצל היה אז העורק הראשי של העיר, והוא הוביל עד לים. זה היה הרחוב של הקניות, זה היה הרחוב של החנויות. מעבר לכביש, בבניין של הבניין הזה של יוסף אליהו, ישנן 2 מרפסות, שמעליה אנחנו היינו משקיפים על רחוב הרצל, כאשר האדלוידה עברה בפורים לאורכו. זו הייתה כמובן חגיגה גדולה, כולנו הצטופפנו וצפינו בהתרגשות רבה באירוע הזה, שבאחד האירועים האלה זכתה כמובן רקטה בתואר של אסתר המלכה, וקיבלה את הכתר של אסתר המלכה. השנה, שנת 2009, העיר הזו מאחוריי חוגגת 100 שנים להיווסדה. ולמרות שתל אביב בדרך כלל מרוכזת בהווה, בעכשיו שלה, אפשרת להסתכל רגע אחורה להיסטוריה, ולחלק המסוים שהיה למשפחת שלוש בהיווסדה. עוד חוזר הניגון שזנחת לשווא, והדרך עודנה נפקחת לאורך, וענן בשמיו ואילן בגשמיו, מצפים עוד לך עובר אורח, והרוח תקום בטיסת נדנדות, יעברו הברקים מעליך, וכבשה והילד תהיינה עדות, שליטפת אותן והוספת ללכת. ידיך ריקות ועירך רחוקה, ולא פעם סגדת אפיים לחושה ירוקה, אישה בצחוקה וצמרת גשומת אפיים. חוזר הניגון שזנחת לשווא, והדרך עודנה נפקחת לאורך, וענן בשמיו ואילן בגשמיו, מצפים עוד לך עובר אורח.